צהריים טובים לכולם, ברוכים הבאים ותודה רבה שהצטרפתם. אני איתי מלר, אני סולושנס ארכיטקט שמתמחה באבטחה ב-AWS, וככזה אני עובד עם לקוחות AWS לפתור אתגרי אבטחה בענן. אחד האתגרים הפופולריים שיצא לי לעבוד עם הלקוחות שלנו עליו הוא איך אני נותן לעובדים של הארגון שלי גישה מכל מקום בעולם למשאבים שרצים על AWS. ועל זה אנחנו נדבר היום. נמצא איתי גם אלון בר, אלון הוא VP Cloud Operations ו-CISO ב-Checkmarx, והוא יעלה לספר על הזווית של Checkmarx לפתרון האתגר. זהו סשן לבל 300, כלומר Advanced. הסשן כן מניח היכרות ועבודה עם מוצרי AWS, אז אל תדאגו אם אתם הולכים לאיבוד במונחים. אז זה מה שתפוי לנו היום. נדבר קצת על האתגר, מהי גישה מרוחקת, למה זה קשה, נציג את היוז קייסים הפופולריים ביותר שהלקוחות שלנו מתמודדים איתם. אחר כך מה שנעשה זה נדבר על הגישות השונות לפתרון האתגר, תוך כדי שאנחנו מציגים פיצ'רים ומוצרים שונים של AWS, שיכולים לסייע לכם כשאתם מתמודדים עם זה. אז בואו נדבר על כוח עבודה מודרני. נציג שתי תובנות שיעזרו לנו להבין את עולם הבעיה יותר לעומק. קודם כל, עבודה היברידית כאן להישאר. מרביתכם מכירים את הסצנה בתמונה, בטח גם אצלכם בארגון, יש מדיניות עבודה היברידית כלשהי שמאפשרת לכם לעשות את העבודה שלכם בצורה הכי טובה. פעם שנייה זה שלארגונים מודרניים קיימות הרבה מאוד פונקציות ארגוניות שונות. תחשבו על הארגון שלכם, הנדסה, אופרציה, HR, finance, לא רק עובדים של הארגון אגב. תחשבו על כל העובדי צד שלישי שגם כן צריכים גישה למשאבים של הארגון. אז שתי התובנות האלו יחד מעלות אתגר עצום לארגונים. איך אני יכול לספק למנעד הרחב של הפונקציות הללו גישה למשאבים שרצים בענן? וזה בדיוק מטרת הסשן היום. מטרת הסשן היא לעזור לכם, אנשי אופרציה, אנשי אבטחה, מהנדסי ענן, לענות על השאלה, מהי הגישה הנכונה ביותר עבורי, עבור הארגון שלי, לספק את הגישה מרחוק, תוך כדי שאני, א', מספק חוויית משתמש אולטימטיבית, וב', שומר על רמות אבטחה של הארגון. אז נבנה את הסיפור סביב שני use cases עיקריים. ה-use case הראשון, גישה לאפליקציות ווב. יש לנו משתמשים בכל מקום בעולם, והם צריכים לגשת לאפליקציות ווב שרצות בתוך ה-VPC ב-AWS. אפליקציות ווב יכול להיות כל דבר. מערכות CRM, אנליטיקה, ניהול פרויקטים, כל מה שאתם משתמשים בו ביום-יום שלכם. ובעצם הקהל יעד פה הוא כולם, עובדים של הארגון ועובדי צד שלישי כאחד. ה-use case השני לא שונה בהרבה. הפעם אנחנו רוצים לתת לעובדים גישה לתשתיות, שרתים. זה יכול להיות שרתי אפליקציה, זה יכול להיות דאטאבייסים, ג'אמפ סרברס, בעצם כל מה שמצריך מאיתנו גישה למערכת ההפעלה של התשתית. אז הפעם קהל היעד הוא קצת יותר מצומצם. מדובר יותר על צוותי הנדסה, צוותי אופרציה, וה-use case הוא, כאמור, גישה למערכת ההפעלה. טראבל שוטינג לאפליקציות, איסוף לוגים, פורנזיקה לאנשי הסיקיורטי, כל מה שאתם יכולים לחשוב עליו. אז לפני שנדבר על הפתרונות, אני אציג קודם כל את הגישות השונות שאתם יכולים לקחת שאתם פותרים את האתגר. הגישה הראשונה נקראת גישת הנטוורק פרימיטר. על פי הגישה הזו, אנחנו נותנים למשתמשים שלנו גישה רשתית ישירה מהמכשיר שלהם למשאב שיושב בענן. הגישה השנייה נקראת גישת ה-Zero Trust Network Access. יש לא מעט פרשנויות למה הדבר הזה אומר. אנחנו נעבוד עם פרשנות שאומרת שגישת ה-Zero Trust שמה פוקוס על בקרות, אבטחה, ברמת המשאב ולא רק ברמת הרשת. עדיין מעורפל, אני יודע. נראה דוגמה קונקרטית. הגישה השלישית נקראת גישת ה-End User Computing, מחשוב מרוחק.
לפי הגישה הזו, המשתמשים לא מתחברים ישירות למשאב בענן, הם מתחברים לתחנה שיושבת בתוך ה-VPC. וכל מה שהם רואים במכשיר שלהם, זה פיקסלים מוצפנים, שהם בעצם מראה של מה קורה בתוך התחנה הזאת, בתוך ה-VPC. לפני שנצלול, אני אשמח להסב את תשומת לבכם, למה בכלל הדברים שצריכים לעניין אתכם, שאתם בכלל בוחנים פתרון מהסוג הזה? למה לשים לב? קודם כל, אוטנטיקציה, כן? איך יוזרים מזדהים למערכת? סאמל, אקטיב דירקטורי. מה מודל ההרשאות? מה הפתרון שאנחנו בוחרים נותן לנו מבחינת מתן הרשאות? מה מותר ואסור למשתמשים לעשות? ובאיזה גרנולריות? מה חוויית המשתמש? כן? מה המשתמש צריך לעבור או להקליק בשביל לקבל גישה למשאב? באיזה לייר של הנטוורק סטאק הפתרון בכלל נותן מענה? מה הפרוטוקול? כן, זה SSH, זה HTTP, זה פתרון ברמת הרשת. מה הויזיביליטי וכלי האודיט שהפתרון נותן? איך אני יכול לקבל ויזיביליטי על מה המשתמשים בכלל עושים? איך אני יכול לנטר את הפעילות הזאת לצרכי קומפליינס? מחיר, זה ברור. וזה טרק הסיקיוריטי, אסור לשכוח. כשאנחנו בוחרים פתרון כזה, חשוב מאוד שנבין איך הדבר הזה בכלל משתלב עם אסטרטגיית האבטחה ומודל האיומים של הארגון. כאמור, שאנחנו נותנים גישה מרחוק לעובד, למשאב רגיש שיושב ב-AWS, הדבר הזה פותח את הארגון לרמת סיכון מסוימת. יותר משתמשים, יותר סיכון. זה דפוס שאנחנו נראה לאורך כל הסשן. ואנחנו צריכים לשים לב איך הפתרון שאנחנו בוחרים נותן מענה לסיכונים הללו. אז בואו נתחיל. נפתח בגישת הרשת. כאמור, אנחנו נותנים מהמחשב של המשתמש לינק תקשורתי ישיר למשאב בענן. פתרון הראשון שנראה הוא גם הפופולרי ביותר, נקרא AWS Client VPN. אז Client VPN, שירות מנוהל של AWS, שהוא מאפשר לכם להגדיר את אותו לינק תקשורתי מוצפן מהמכשיר של המשתמש לרשת בענן. רשת יכול להיות VPC, יכול להיות גם Transit Gateway. אז מבחינת הזדהות, אפשר לעבוד עם סאמל, שזה ה-identity provider של הארגון, Active Directory. אפשר אפילו להגדיר אותנטיקציה חזקה באמצעות סרטיפיקטים. מבחינת מודל הרשאות, הפתרון נותן authorization rules. זו בעצם חוקה שנותנת לכם להגדיר לאיזה משתמשים או קבוצות יש גישה לאיזה רשתות. שימו לב, הגרנולריות היא ברמת הרשת, לא ברמת המשאב. חוויית המשתמש היא שאני מוריד קליינט פעם אחת, מקנפג אותו, ובכל פעם שאני צריך גישה, אני משתמש בקליינט ומזדהה למערכת. ואז יש לי לינק תקשורתי. אז אם תשימו לב, הפתרון הזה עונה על שני ה-use cases שראינו. עבור אפליקציות ווב, מתחבר ל-VPN, גולש באמצעות דפדפן. עבור תשתיות, אני ככל הנראה ארצה להשתמש במפתחות SSH. מפתחות SSH אלו בעצם פרטי מידע רגישים שמאפשרים למשתמשים להזדהות מול מכונת EC2. כשאתם מייצרים את המכונה, אתם יכולים לבחור את המפתח הרלוונטי. המשתמש מוריד את המפתח ומשתמש בו בשביל להתחבר. האתגר הגדול בגישה הזאת זה שהמשתמשים צריכים לנהל ולאבטח את המפתחות האלה, שכאמור, אלו סיסמאות לכל דבר ועניין. ושוב, יותר משתמשים, יותר סיכון. יותר מפתחות, יותר סיכון, וככל שיותר משתמשים חולקים מפתחות חלילה לאותה מכונה, עוד יותר סיכון. ל-EC2 יש עוד פיצ'ר שנקרא EC2 Instance Connect. הפיצ'ר הזה פותר בדיוק את האתגר שהצגנו עכשיו, את אתגר ניהול המפתחות. אז איך זה עובד? במקום שהמשתמש ינהל ויאבטח מפתחות SSH, כל מה שאנחנו עושים זה מצמידים למשתמש IAM policy שמתירה לו לעשות פקודת קונקט. בצד של השרת, בכל פעם שמשתמש עושה קונקט, ה-API של השירות
דוחף מפתח חד פעמי לתוך השרת שתואם למה שהמשתמש מחזיק. וככה החיבור נעשה. חשוב לציין שבפתרון מהסוג הזה עדיין צריך גישה תקשורתית לאינסטנס. או באמצעות VPN או באמצעות כל מנגנון אחר. אחד האתגרים הגדולים ביותר בגישה שזה אתה ראינו, זה אותו משפט, אנחנו צריכים לתת גישה תקשורתית מהדיווייס של המשתמש למשאב. לאנשי סיקיורטי בחדר הבטן בטח מתהפכת. כי הדבר הזה פותח את הארגון, שוב, לריסק משמעותי. בשנים האחרונות גישת ה-Zero Trust Network Access תופסת תאוצה. אז הגדרנו Zero Trust כגישה ששמה דגש על בקרות אבטחה ברמת המשאב, ולא רק ברמת הרשת. יש עוד כמה מאפיינים מעניינים לגישה הזאת. למשל, הזדהות חזקה בכל בקשה ובקשה. כל קריאה שהמשתמש עושה עוברת אותנטיקציה, עוברת אוטוריזציה. עוד תכונה היא שימוש בקונטקסט רחב ככל הניתן שעושים אוטוריזציה. רוצים קונטקסט מהדיווייס, רוצים קונטקסט מהמשתמש ומהאפליקציה בכל פעם שאנחנו עושים החלטת אוטוריזציה. עוד תכונה חשובה, יכולות תיעוד גרנולריות ורחבות שיאפשרו לנו לעשות זיהוי איומים ואנומליות בצורה יעילה. בואו נראה דוגמה קונקרטית. AWS שחררה לאחרונה שירות שנקרא Amazon Verified Access. השירות הזה בעצם מאפשר לכם להגדיר גישה למשתמשים שלכם לאפליקציות ווב בתוך ה-VPC בלי גישה תקשורתית. כלומר, בלי VPN. בואו נראה איך זה קורה. אז אותו עולם בעיה. יש משתמשים, צריכים לגשת לאפליקציות בתוך ה-VPC. אז המשתמשים לא מתחברים לרשת כלשהי, הם מתחברים לקונטרול פליין של השירות, של Verified Access. השירות נותן יכולת אוטוריזציה מאוד גרנולרית. הוא מאפשר להגדיר פוליסת אבטחה פר אפליקציה. כמו כן, הוא נותן ויזיביליטי מלא לכל מה שהמשתמש עשה. מה הכוונה? הכוונה היא שכל בקשת ה-HTTP שהמשתמש עשה במהלך הסשן, כן, כל הדפים והמשאבים שהוא הביא, יגיעו אליכם ל-access logs שהשירות מספק. זה ויזיביליטי הרבה יותר עמוק מאשר תיעוד אך ורק של בקשת הקונקשן הראשונית. עבור קונטקסט, השירות מתממשק עם ספקים צד שלישי. אז הוא מתממשק עם ה-identity provider של הארגון, וזה קונטקסט, מהיוזר שלנו. הוא גם יודע להתממשק עם ספקי EDM, Endpoint Device Management. הם בעצם יודעים לספק לשירות קונטקסט על מה מצב הדיווייס שממנו היוזר מתחבר. אז בואו נראה דוגמה לפוליסה כזאת, ואיך היא מממשת את זה. אז יש לי פוליסה לאפליקציית A, שהיא אפליקציית פייננס, ואני רוצה להתיר גישה למשתמשים, אך ורק אם המשתמש שייך לקבוצת הפייננס, וה-Device Assessment Score שלו גדול מ-80. זהו סתם מספר שרירותי שמגיע מה-EDM, אבל עבורכם, כאנשי הבטחה, הוא אומר משהו מסוים על רמת הקונפידנס שיש לכם, במכשיר שממנו מתחבר היוזר. עכשיו יש לנו אפליקציה אחרת, ששם המודל ההרשאות אומר שאני מתיר רק לאדמיניסטרטורים שהדיווייס שלהם פאצ'ט לעשות בקשות פוסט בלבד. יוזר, דיווייס, אפליקציה. הפוליסות האלה, אגב, כתובות בשפת סידר, שפה ש-AWS שחררה חודש כאופן סורס, ואתם יכולים אפילו להשתמש בה לנהל הרשאות לא רק במסגרת של השירות הזה, אלא עבור אפליקציות שאתם בונים על AWS. אז זה מטפל ב-use case הראשון, גישה לאפליקציות ווב. עבור גישה למכונות, קיים פיצ'ר שנקרא Session Manager.
הוא חלק מסוויטת המוצרים של AWS Systems Manager. הפיצ'ר הזה נותן את היכולת להתחבר בסשן של למכונת EC2 בלי גישה רשתית למשאב. אז איך זה קורה? בצד של השרת צריך את הנוכחות של ה-SSM agent. באמזון לינוקס למשל זה בא by default, אחרת אתם פשוט יכולים להתקין את זה די בקלות. בצד של המשתמש מה שצריך זה IAM policy שבעצם מתיר לו לעשות start session. וככה המשתמש נכנס פנימה. יכול לעשות את זה מה-CLI שלו, אפשר גם מהקונסול, להיכנס לסשן מנג'ר, להתחיל סשן, להתחבר למכונה. אז מה זה קשור לזירו טראסט? בואו נזכר בתכונות שדיברנו עליהן. הזדהות חזקה בכל בקשה. כל בקשה של משתמש פה עוברת גם אותנטיקציה וגם אוטוריזציה, כי ככה ה-API'ים של AWS עובדים. כן? ככה AWS IAM עובד. אם תחשבו על זה, כל פעם שאתם עושים פקודה או בקשה ל-AWS IAM, זה מה שהוא עושה. הוא לוקח את החתימה שלכם, מעביר אותה אותנטיקציה ואוטוריזציה. מבחינת יכולות תיעוד, כל בקשה שהמשתמש עושה, start session, תתועד בקלאוד טרייל. יתרה מזאת, אתם יכולים לקבל את מה שהמשתמש עושה בתוך המכונה. אפשר למצוא בקלאוד וואץ', אם רוצים, תיעוד של הפקודות שהמשתמש הקיש בזמן הסשן שלו. תיזהרו לא להקיש סיסמאות שם. ו-conditional access, או גישה על פי קונטקסט. כאמור, IAM policy מחליט את הגישה עבור המשתמש, ניתן להשתמש בכל הקונדישנים שעומדים לרשותכם באמצעות IAM policy, וליצור את הנסיבות שרק אתם רוצים שתחתיהן משתמש יוכל להתחבר. למשל, מ-IP מסוים. אוקיי, רציתי שתשימו לב לדברים, בואו נשים לב. אז נחזור לקריטריה שראינו מקודם. עבור ה-use case הראשון של גישה לאפליקציות ווב, ראינו שני פתרונות, Amazon Verified Access, מבוסס גישת Zero Trust, Client VPN, מבוסס גישת רשת. אותנטיקציה, המצב די דומה, אתם יכולים לעשות די מה שאתם רוצים. סאמל, Active Directory וכן הלאה. נשים לב שההבדלים העיקריים הם באוטוריזציה. Amazon Verified Access מספק גרנולריות הרבה יותר גבוהה למה אתם יכולים לעשות. כן? זוכרים את הפוליסות. מבחינת חוויית המשתמש היא גם יותר נעימה. כל מה שצריך זה בראוזר. לא צריך להתחבר ל-VPN, אנחנו לא תלויים באמינות של הקליינט. הפרוטוקול ש-Verified Access נותן הוא אך ורק HTTPS. כן? זה פתרון שמספק מענה ל-R7 לחלוטין. בניגוד ל-VPN שנותן גישה רשתית רחבה, מה שלא תמיד רצוי בעולמות האבטחה. האודיט הרבה יותר רחב, כאמור סשן לוגינג מלא, לעומת VPN שנותן אך ורק עבור בקשת ההתחברות, וגם מודל התשלום הוא אחר. ב-Verified Access אנחנו נשלם פר אפליקציה שאנחנו מחצינים למשתמש, ב-Client VPN אנחנו נשלם פר זמן שהמשתמש מחובר. אז חשוב מאוד לעשות את ה-TCO הזה, שאתם בוחנים פתרון לגישה מרחוק לעובדים. עבור ה-use case השני, של גישה לשרתים, נראה שזה די אותו דבר, כן? אותנטיקציה, אוטוריזציה זה IAM. Session Manager נותן גם יכולות RDP, והוא גם נותן audit יותר מלא. דיברנו על ה-CloudWatch Session Capture הזה. אבל נראה שהמצב די דומה. אז מה ההבדל? ההבדל כאמור, הוא שסשן מנג'ר לא מצריך מאיתנו גישה לאינטרנט. גישה רשתית למשאב, סליחה. מה שהוא מצריך מאיתנו זה את הנוכחות של ה-SSM agent. אז אם אין לנו בעיה עם הנוכחות של ה-SSM agent והחוויית משתמש טובה לאנשי הנדסה, ככל הנראה אנחנו רוצים לבחור בסשן מנג'ר. אחרת, ככל הנראה נרצה לבחור ב-EC2 Instance Connect. כל זה טוב ויפה שאנחנו שולטים, או יותר נכון סומכים, על המכשיר שממנו המשתמש מתחבר. קיימים הרבה ארגונים שהם לא סומכים, או מודל האיומים לא מתיר להם לסמוך על המכשיר ממנו העובד מתחבר. מהרבה סיבות.
עבור use cases מהסוג הזה, גישת ה-end user computing יכולה להיות מאוד אטרקטיבית. תזכורת, על פי גישת ה-end user computing, אנחנו לא נותנים למשתמש גישה למשאב, אנחנו נותנים לו גישה לתחנה, workspace, שיושב בתוך ה-VPC, וכל מה שהמשתמש רואה, זה בעצם סשן שמשקף באמצעות פיקסלים את מה שקורה במכונה. אז למה שירצו ארגונים לעשות דבר כזה? דיברנו על אבטחה, מודל האיומים לא מתיר, הדאטה רגיש מדי, יוס קייסים של עובדי צד שלישי, שבהגדרה אנחנו לא שולטים במכשירים שלהם. יש עוד המון יוס קייסים, תחשבו אפילו על יוס קייס של חיסכון, ארגונים שלא רוצים לעשות השקעה משמעותית בחומרה לעובדים, ארגונים שיעדיפו לשלם אך ורק עבור הזמן שהעובד מתחבר למכונה, זה גם כן אטרקטיבי. בואו נראה את הפתרונות. הפתרון הראשון נקרא Amazon Workspaces. זה פתרון שמספק תחנות persistent בתוך ה-VPC. מה הכוונה ב-persistent? לא מצאתי מילה עברית טובה. הכוונה היא שדאטה של המשתמש בין סשן לסשן נשמר. כלומר, בכל פעם שהמשתמש מתחבר ל-workspace, הוא מגיע לאותו מצב שהוא הפסיק בפעם שעברה. זה מייצר מצב שהמשתמש מתייחס ל-workspace שלו בענן, כמו המחשב האישי שלו. אז בואו נראה את הפלואו ב-high-level. הפלואו מתחלק לשניים. יש את הפלואו של האדמין, ככל הנראה שלכם. צריך קונפג דברים. צריך קונפג דירקטורי, שזה אקטיב דירקטורי בעצם, למען הזדהות. מערכת הפעלה, בנדלים שונים, קונפיגורציית מכונה, דברים סטנדרטיים שאנחנו מכירים מלהרים תשתיות. מה שהמשתמש חווה, זה בעצם שני שלבים. יש לו קליינט, שזה דפדפן, או workspace קליינט, שהוא יכול להוריד. והשני שלבים שהוא עובר זה א', אותנטיקציה, באמצעות אותו Active Directory שדיברנו, זה קורה ב-Auth Gateway, ואחרי שהוא עבר אותנטיקציה מוצלחת, הוא מתחיל streaming session, שזה בעצם אותה פונקציונליות של הפיקסלים שדיברנו עליה. בעצם פיקסלים מוצפנים זורמים לדיווייס של המשתמש. חשוב לציין שחוויית המשתמש פה תיגזר ישירות מאיך שעשיתם את זה. מה הקונפיגורציות של המכונה שבחרתם, איזה מערכת הפעלה, ולא פחות חשוב, latency. אם אני מתחבר מתל אביב למכונה באוהיו, ככל הנראה אני אספוג latency. ככה שחשוב מאוד שנבנה את הפתרון ואת הארכיטקטורה שלו, או את הארכיטקטורת רשת, בצורה שמאפשרת חוויה נעימה. הפתרון השני נקרא upstream. הוא מספק תחנות non-persistent בענן. וזה ההבדל העיקרי מ-workspace. ההבדל הוא שבאפסטרים, בכל פעם שמשתמש מתחבר, הוא לא מתחבר לתחנה האישית שלו, הוא מתחבר לאיזה אימג' מסוים שאתם הגדרתם. ומה שהשירות עושה זה מרים מופע חדש של האימג' הזה בשביל שהמשתמש יוכל לעבוד. יש עוד הבדל עיקרי, שאפסטרים יודע לתת את היכולת להנגיש אפליקציה ספציפית או סט אפליקציות ספציפיות. כלומר, לא חוויית מערכת הפעלה מלאה כמו ב-workspace, שאני נכנס ויש לי Windows או Linux, באפסטרים אני יכול להתחיל סשן, ולקבל אך ורק את הסט אפליקציות שהאדמין החליט. למה זה טוב? לפשטות, תחשבו על סביבות למידה למשל שסטודנטים מתחברים, או אפילו על אפליקציות שלכם, שאתם מחצינים ללקוחות שלכם, ואתם לא רוצים שהם ישבו על הדיווייסים של הלקוחות. אתם רוצים איזה ממשק מאובטח להכניס את הלקוחות שלכם. מבחינת יתרונות אבטחה, גם באפסטרים, גם בוורקספייס, אותו דבר. דאטה לא יוצא מהפרימיטר של ה-VPC. המשתמש באף שלב לא עושה אינטראקציה עם הדאטה על המחשב שלו, הוא עושה אינטראקציה אך ורק עם פיקסלים מוצפנים. אז בואו נצלול רגע לעומק, לנסות לעזור להבין מתי נרצה לבחור באחד על פני האחר. אז דיברנו על חוויית האדמין. אם ה-use case שלכם מצריך תחנה פר משתמש, ככל הנראה workspace.
אם ה-use case שלכם מצריך חוויה אד הוקית, שבה אתם רוצים להגדיר אימג' אחד, לקבל יותר שליטה על מה קורה באימג' הזה, ובכל פעם שמשתמש מתחבר להרים מופע של האימג' הזה, ככל הנראה workspace. ככל הנראה upstream. סליחה. מבחינת פרסיסטנטיות, אם יש לכם צורך שהמשתמשים יחזרו לאותו מצב שהם היו, מבחינת סשנים פתוחים, קבצים, מה שאתם יכולים לחשוב עליו בתוך הסטורג' ככל הנראה workspace. אחרת, upstream. יש אגב פתרון נוסף שנקרא Amazon Workspaces Web, שגם כן מממש בדיוק את אותה גישה. משתמשים מתחברים מרחוק, מקבלים פיקסלים של סשן גלישה. כן? כל מה שקורה שם זה דפדפן מאובטח שמאפשר לכם להגדיר פוליסות אבטחה, כמו URL filtering למשל, ולקבל כל מיני visibility נחמד על מה המשתמש עושה שהוא גולש. אני שמח להכריז ש-AWS שחררה חודש פיצ'ר שמאוד חשוב להרבה מאוד מהלקוחות שלנו גם פה בארץ, Private Access to AWS Management Console. הפיצ'ר הזה נותן לכם את היכולת להגדיר ממשק פרטי באמצעות Private Link של AWS או VPC Endpoints, ולתת למשתמשים שלכם חוויית גלישה פרטית לקונסול של AWS מכל מקום שהם מתחברים. כן חשוב לי לציין, זו רק פאזה ראשונה של הפיצ'ר. כמו שאתם רואים, זה רץ רק בריג'נים ספציפיים, עבור שירותים מסוימים שאפשר למצוא בדוקומנטציה. זה עדיין מצריך למשל גישה לאינטרנט, לתוכן סטטי, כמו CSSים ודברים כאלה, אבל זה בהחלט צעד מבורך בכיוון הנכון, לאפשר לכם את הגלישה הפרטית. בנימה אופטימית זאת, אני רוצה להזמין את אלון, שיבוא ויספר קצת על הזווית של צ'קמרקס. תודה, איתי. צהריים טובים לכולם. שמי אלון בר. אני ה-VP Cloud Operation ו-IT של צ'קמרקס, וגם אחרי על הסקיורטי. היום באתי להציג לכם את ה-use case שלנו כחברת סייבר סקיורטי לגישה מובטחת של משתמשי הארגון שלנו. קצת על חברת צ'קמרקס, מי שלא מכיר. חברת צ'קמרקס נוסדה בשנת 2006. מטרת החברה הייתה להביא חדשנות בתחום האפסק. כיום צ'קמרקס היא חברה גלובלית שנמצאת בחזית הטכנולוגיה ומונה כ-900 עובדים ברחבי העולם. אנחנו נותנים פתרונות בתחום האפסק מקצה לקצה, מתחום הקוד המובטח ועד נושא של הכשרת מפתחים. שיתוף הפעולה שלנו עם AWS בשנים האחרונות הביא אותנו לבנות את הסוויטת מוצרים החדשה שלנו, CX1, שזה מוצרים מבוססי ענן, ונותנים את כל הפתרונות כפי שציינתי. כחברה גלובלית, כמובן, קהל הלקוחות שלנו מאוד גדול. 50% מהלקוחות שלנו הם לקוחות Fortune 500, וכמובן, כחברה שאמונה על ה-IP הכי חשוב של חברות, שהוא הקוד של החברה, ה-use case שלנו הוא use case מאוד חשוב. אנחנו, הקו המנחה שהביא אותנו לנושא, כמו שאיתי הזכיר, זה איך אנחנו פותרים את נושא העבודה מרחוק, נושא של שירות מאובטח, התאמת השירות למשתמשים שונים בארגון, וגם היכולת שלנו לשלוט במשתמשים לפי התפקיד שלהם. אי שם בשנת 2017, שהבנו שהגדילה שלנו והצורך בשירותי ענן מאוד גבוהה, חיפשנו פתרון שייתן לנו את הדברים האלה. אנחנו בחרנו להשתמש בסביבה של AWS Workspace, כדי לאפשר לתחנות שיושבים עליהן בענן, שיוכלו להתחבר אליהן. הסיבה שבחרנו בגישה הזאת הייתה שאופי המידע שאליו ניגשים העובדים שלנו, כמו שהזכרתי מקודם בגלל השירות שאנחנו נותנים, היא גישה מאוד, היא אמורה להיות מאוד מובטחת, שלא יהיה לה אפשרות לקחת דברים משם מצד אחד. מצד שני, חשוב היה לנו שהמשתמשים שלנו יקבלו חוויית משתמש טובה, מבחינת latency ומה שהם חווים, וכמובן שיהיה לנו את האפשרות להבדיל בין סוגים שונים של עובדים, אם זה R&D, PS או כל מי שתומך בדברים. עוד דבר מאוד חשוב היה לנו,
זה שמהבחינה הזאת אנחנו אין לנו גם את היכולת לשלוט על ההוצאות, אם איתי מקודם הזכיר נושא של עלויות. זאת אומרת, לדעת שאנחנו יכולים לבוא ולהבין מתי אנשים לא משתמשים בווקספייסים לפי כל מיני אוטומציות, ולמחוק ווקספייסים שלא צריך אותם. משהו פה ברח לי. אוקיי. בסדר. ואז ברגע שבחרנו את הנושא של הווקספייסים, כמובן עבדנו עם המשתמשים שלנו, והיום אנחנו מריצים מאות ווקספייסים שאנחנו מקבלים את כל הדברים. כמובן כל נושא האותנטיקציה, כל הדברים האלה מטופל כפי שאיתי הסביר. לסיום רק כמה עצות שלי כסיסו וכמי שגם אחראי על האופרציה. דבר ראשון, מאוד חשוב להבין מה המידע שאנחנו צריכים להעביר. זה דבר, אני חושב, העיקרי. צריך לבנות איזשהו מודל איום מסודר ולהבין מה המאמץ הכרוך שלנו בכל אחת מהגישות שאיתי הסביר. נושא של מודל הרשאות. Less is more. אני תמיד טוען, קודם כל, תסגרו את הכל, אחר כך נתחיל לפתוח, אז חשוב מאוד שאנחנו נדע מי שולט על הדברים ומי מקבל גישה לאן. וכמובן, אנחנו צריכים תמיד לעשות את זה עם המשתמשים שלנו, כי אחרת, אם אנחנו, יהיה לנו התנגדות מצד המשתמשים והפתרון לא יעבוד, אז כל העבודה שלנו היא לחינם. זהו, תודה לכם. אני אזמין את איתי לסכם את האירוע. תודה רבה. אז, לפני צהריים, למי שעוד לא אכל, אני אשמח לחלוק איתכם כמה מהתובנות העיקריות שאני אספתי בשלוש שנים האחרונות בעבודה עם הלקוחות שלנו על האתגר. קודם כל, תבינו את המודל איומים היטב לפני בכלל שאתם ניגשים לפתור את הבעיה. מה הכוונה? לדאטה שונה יש מודל איומים שונים. למשתמשים שונים שניגשים לדאטה, גם כן יש סיכון שונה. כן, לא כל העובדים שלנו נמצאים באותו רמת education לגבי security ולגבי האיומים שהארגון עומד מולם. אז חשוב מאוד לעשות את זה בצורה מאוד מאוד גרנולרית. להבין כל use case, איך אנחנו צריכים להתמודד איתו ברמת ההבטחה. בצד האופרציה, צריך להכיר את הלקוח שלנו. והלקוח שלנו פה זה עובדים של הארגון. זה אותו מנעד רחב של פונקציות של הארגון שהולכים לגשת מכל מקום בעולם למשאבים. אז לא רק שאנחנו צריכים להכיר את הלקוח, אנחנו צריכים גם להכיר את כל ה-use cases השונים. כי ראינו פה הרבה מאוד פתרונות שעונים על שני use cases. ייתכן ויש לכם עוד הרבה. והאתגר הכי גדול שאני ראיתי אצל לקוחות, זה שצד אחד מחזיק בידע של מודל האיומים, צוותי הסיקיוריטי, צד האופרציה מחזיק בידע של ה-use cases. ואין יותר מדי החלפת מידע שם. וברור לכולם בחדר שבשביל לבחור את הפתרון הנכון ולאפשר לעובדים את הגישה הזאת בצורה יעילה, צריך לקבל החלטה על סמך שתי פיסות המידע החשובות האלה. אז חייב איכשהו לשבור את הנתק הזה בין המידע על ה-use cases עצמם ומיפוי שלם של כל הצרכים שיש לנו לבין מודל האיומים. ולצלול לעומק, להבין אותו per use case. הטיפ האחרון שלי לאנשי האבטחה בחדר. יש הרבה פעמים ריסק שאנחנו מתעלמים ממנו בבניית מודל האיומים. חוויית משתמש גרועה מעמידה את הארגון בפני רמת סיכון מסוימת. א', העובדים ימצאו דרך לעקוף אותה. זה מתיש אותם, הם יצירתיים. הם יעשו מה שצריך בשביל לשבור את החוויית משתמש הגרועה הזאת. וב', אנחנו יכולים להאט אותם ולהאט את העובדים שלנו בסביבה תחרותית ואג'ילית שארגוני טכנולוגיה לפחות מתמודדים איתם, מכניס סיכון שאסור להתעלם ממנו. אז אני מקווה שזה עזר, אני מקווה באמת שזה נתן קצת סנס על הפתרונות השונים, על הטרייד-אופים שאתם צריכים לקחת, שאתם בוחרים פתרון כזה. תודה רבה, היה לי מאוד כיף. מוזמנים לסרוק את ה-QR ולמלא את הסקר, זה יעזור לנו להשתפר לפעם הבאה. ואני אהיה פה, אני אסתובב, אני אשמח לשמוע על מה אתם בונים. תודה רבה.